חופשי, אז תן לזה לגדול מההתחלה בבקשה, כי כך ברא אותך הטבע, עם קצת דמיון ומחשבה חופשי, אז תן לזה לגדול מההתחלה בבקשה. אל תנסה להילחם בזה, אל תנסה להשתנות, כי זה תמיד יבוא מההתחלה פתאום. כי כך ברא אותך הטבע, עם קצת דמיון ומחשבה חופשית, אז תני לזה לגדול מההתחלה בבקשה, בבקשה. תודה רבה. אז עכשיו אני מוכרח להגיד לכם שזה שקוראים לי הומו זה כבר לא בעיה, אבל עכשיו אני אגיד שיש רופא מזמר במצפה, שנה הבאה בפרמטה. אני באמת אקצר. הסיבה העיקרית שאני פה היא למעשה כדי להגיד לכם שכמי שהוא איש רפואה משנת 77 בתור חובש, רופא משפחה, פסיכותרפיסט, מי שמלווה אנשים למוות, אני רגיל להיות ולראות סבל, וכשאני רואה סבל אני מתגייס לעשות את מה שאפשר לעשות. ולהיות בארון זה סבל וזאת מחלה שממיתה. ואני נמצא פה בשביל, כי אני בטוח שבתוך הקהל הזה ישנם אנשים שהם בספק על הזכות שלהם להיות מי שהם, להיות אהיה אשר אהיה. ואני בא הנה להגיד את מה שחוויתי אני כשהייתי בא למצדים האלה, שזה אפשרי, אפשר לחיות חיים מלאים. הנה אתם רואים, אני בן 62, מצאתי מרחב. בתשע שנים האחרונות אף אחד לא הזכיר לי בכלל מי אני מבחינת מה אני עושה במיטה, וזה אפשרי, וזה אפשרי עבור כולם. פשוט אנחנו צריכים לשחק את המשחק שבו אנחנו, שהנשמה שלנו בחרה להיות, וזה בסדר אם זה בצד הזה או בצד השני, ורק לזכור שיש מקום לכל הצבעים בקלמר. אז אני אגיד לכם, תודה רבה. אני רק אגיד לכם לגבי היות בארון, או ההרגשה של ספקות על מי שאתה באמת, שזאת בעיה בעיקר של אנשים צעירים, גם במחקרים של השנתיים האחרונות. לצערי, מסתבר שבקרב האנשים שיש להם איזשהו ספק על המיניות שלהם, כנראה שזה דבר מאוד מאוד עקרוני בנפש שלנו, הנטיות האובדניות וההתנהגות האובדנית מגיעה במקרים של מסוימים ל-40 ועד 50%, ובמקרה של טרנסג'נדרים וביסקסואלים אפילו עד 70%. ולכן הנוכחות הזאת של כל אלה שבאו לחבק אותנו ולהגיד שיש לנו לגיטימציה לחיות, וכל אלה מכם שמעיזים להיות פה ולחיות ולהראות שזה אפשרי, היא מצילת חיים. ובשביל זה אני נמצא פה. ובשביל זה אתם נמצאים פה. ובשנת קורונה הזאת, בערן, אחוז הפניות מהקהילה הלהט"בית עלתה ל-40%, ושני שליש מהם היו אנשים צעירים. וגם במצפה רמון יש אנשים צעירים שחווים בקצה הקרחון את הפגיעה הישירה. אבל הבעיה העיקרית היא לא הפגיעה הישירה, הבעיה העיקרית היא המסרים השליליים שמופנמים ומעוררים בילד צעיר, וזה מתחיל מגיל 10, שלפי מה שאנחנו רואים, ומחמיר, גורם סיכון זה להיות בכיתה י"א-י"ב, את הספקות לגבי מי הוא באמת, ואיזושהי חוויית שליליות לגבי מי שהוא באמת.
אז אני רק רוצה להזכיר לכולנו שלכולנו אנחנו נשמות שבאנו הנה לשחק את המשחק, ובואו נעשה אותו כמו שצריך. וגם את המצעד הזה ואת החגיגה הזאת בואו נעשה ברוח מצבאית, נעשה את כל אחד את מה שהוא צריך לעשות, מי שצריך להתנגד שיתנגד, מי שצריך להיות שיהיה, מי שיכול לחבק שיחבק, ובואו נסיים בסוף באמת ברובע, בשמחה, ונחזיר את הדברים למסלולם. תודה רבה, תודה רז. תודה רבה לאודי. המון אהבה לאודי. איזה דברי אמת חשובים ומשמעותיים.